אומר האור החיים הקדוש, ויסומר רעמסס ויחנו, הוא צריך לומר זיכרון בחודש הראשון שתי פעמים. פעמיים כתוב בחודש הראשון, ויסומר רעמסס, אני קורא את הפסוק, ויסומר רעמסס בחודש הראשון, ב-15 יום לחודש הראשון, ממחרת הפסח. למה צריך להגיד לי עוד פעם שזה פה בחודש הראשון? שאלה פשוטה. הוא צריך לומר, אומר האור החיים הקדוש, זיכרון בחודש הראשון שתי פעמים, הגם שהיה יכול לומר ב-15 יום. מובן שהדבר שבחודש הראשון מדבר הכתוב, לא צריך לחזור על זה עוד פעם. או, על זה הדרך, הפוך, ויסעו ב-15 לחודש הראשון. אז או לשים אותו בלי 15 בחודש ונדע שזה הראשון הקודם, או לוותר על הראשון הקודם ויסעו ב-15 חודש לחודש הראשון. אומר האור החיים, אולי שרמז מה שאמרו רבותינו ז"ל בשמות רבה במדרש, כי חודש ניסן הוא זמן שמזלם של ישראל עומד. זה החודש שיש מזל לישראל. גם זמן שלמות ההצלחה הוא 15 בחודש, כשהלבנה מלאה. אז החודש הוא במילואו, הירח במילואו, וגם בחודש, וגם היום בחודש, אז זה שיא המזל של ישראל. גם זמן שלמות ההצלחה הוא 15 בחודש. ואומרו, ויסעו מרעמסס בחודש הראשון, שזה שהוא זמן העמדת מזלם, זה החודש, ועוד לתוספת גודל המערכה ב-15 שהוא זמן מילוי הבנה. ואומרו לחודש הראשון הפעם השנייה, לפי שאין גדר זה מורה על רום ההצלחה, אלא כשהוא בחודש המוצלח. לא כל 15 זה רום ההצלחה, אלא רק בחודש המוצלח שזה ניסן. אז לכאורה אומר החיים בגדר אולי שירצה להגיד שמה, שיסעו בחודש, במרסוס בחודש הראשון, זה היום המוצלח, החודש המוצלח, סליחה, ב-15 יום לחודש, אבל זה לא סתם ה-15 יום לחודש, שזה חודש, שזה היום המוצלח, אלא דווקא ביום שבחודש הראשון, אז זה היום, ה-15 הוא המוצלח. להדגיש שגם ה-15 יום הוא מוצלח רק כשהוא בחודש המוצלח, שזה בחודש ניסן. אני ממשיך בפסוקים, ומצרים מקברים את מדיהם אשר היכה השם בהם כל בכור, ובאלוהם עשה השם שפטים. ויסעו בני ישראל מרעמסס פסוקי, ויחנו בסוכות. ויסעו מסוכות ויחנו בעיתם אשר בקצה המדבר, ויסענו בעיתם, וככה מתחילים את כל ה-42 מסעות. אומר האור החיים, ויסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות, קשה. הלא כבר אמר ויסעו בני ישראל מרעמסס. כבר כתוב למעלה, בחודש בפסוק הקודם, בפסוק ג', שתי פסוקים אחורה. ויסעו מרעמסס בחודש הראשון וכולי, מה שלמדנו עכשיו. אז למה עוד פעם כתוב ויסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות? היה צריך להגיד רק ויחנו בסוכות. קשה, הלא כבר אמר ויסעו בני ישראל מרעמסס. ולא היה צריך לומר, אלא ויחנו בסוכות. ונראה, אומר האור החיים, למה הוא חזר על זה? שנתכוון לומר שלא היה מסע אחר בין רעמסס לסוכות. והוא מה ששמח, לויסעו ליחנו. אם היה אומר את זה בפסוק ג' ואחרי זה היה כתוב שמצרים מקרבים, והיה כתוב ויחנו בסוכות בפסוק ה', בלי להגיד ויסעו מרעמסס שוב, היינו יכולים להבין שהיו עוד כמה מסעות בדרך ויחנו בסוכות אחרי כמה זמן. אז כדי להסמיך את שהנסיעה לא היה שום דבר בין רעמסס לסוכות, אז צמידו עוד פעם בפסוק ה', ויסעו בני ישראל מרעמסס ויחנו בסוכות. וזולת אם היה מתחיל ויחנו בסוכות, אין הערה לזה. וכמו כן דקדק בכל המסעות להסמיך החנייה למסע. כל זה כדי להסמיך לנו שלא היה שום דבר בין לבין, לכן הסמיכו כל פעם את הויסעו ליחנו. ויסעו מסוכות ביתם ויחנו ביתם, ויסעו מיתם וישב בפי החירות וכו'. להראות שלא היה באמצע שום דבר. אמרה הגמרא, התורה מסיימת את כל המסעות, ואנחנו קופצים לפסוק נון ב'. אחרי שהגענו ויחנו על הירדן מבית הישימון עד אבל השיטים בערבות מואב. כתוב בפסוק, בתורה, וידבר השם למשה בערבות מואב על ירדן יכול לאמור. דבר בני ישראל ואמרת להם כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען, והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם כל משקיעותם,
ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. אז זה הפסוק, אומר אור החיים הקדוש, והורשתם, פסוק נ"ב, והגם שאמרה כתוב בשבעה עממים לא תחיה כל נשמה, אז למה, מה? למה צריך להגיד לי והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם? כבר זה כתוב? כאן מדבר הכתוב בחוץ משבעה עממים הנמצאים שם. לא השבעה עממים שלהם, כבר יש לנו פסוקים שאסור לחיות כל נשמה וכו', אלא גם מי שיושב שם משאר העמים, אז צריך להוריש אותו ולזה דקדק לומר את כל יושבי הארץ. והורשתם את כל יושבי הארץ, לא רק מי שאמרתי לכם כבר את השבעה עממים שלא תחיה כל נשמה, אלא גם את כל יושבי הארץ, לומר אפילו שאינה משבעה עממים. או אפשר, שחוזר על אומה שאין כוח בהם להורגם, שישתדלו להורישם ולא יניחו מהם בארץ. אם יהיה מציאות שאחד משבע עממים יהיו חזקים ולא תצליחו להתגבר עליהם, אז תתאמצו לפחות שלא יישארו בארץ, מה שבן גוריון לא גמר את העבודה, אז תראה מה נשאר לנו היום, את כל הבלגן שנשאר. בסדר? פסוק נ"ג, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. אומר אור החיים, והורשתם וישבתם, וגומר, רש"י פירש שהמצווה היא והורשתם, אבל וישבתם היא ההבטחה. לפי רש"י, נקרא ברש"י, והורשתם את הארץ והורשתם אותה מיושביה, ואז וישבתם בה, תוכלו להתקיים בה. ואם לאו, לא תוכלו להתקיים בה. אז המצווה היא להוריש אותם, שזה יהיה לנו אחרי זה סיבה איך נוכל לשבת בה ולהתקיים בה. אבל מה המצווה? זה להוריש אותם, לסלק את כולם, או להרוג או לסלק את כולם מהארץ. ורמב"ן ז"ל פירש שהמצווה היא וישבתם. ומכאן סמכו לומר, הכל מעלים לארץ ישראל. הרמב"ן אומר, על דעתי זו, אני קורא ברמב"ן, על דעתי זו מצוות עשה היא, מצווה מצווה אותם שישבו בארץ וירשו אותה, כי היו נתנה להם, ולא ימאסו בנחלת השם, ואילו יעלה על דעתם ללכת ולכבוש ארץ שנער או אשור וזולתן מתיישב שם, יעברו על מצוות השם. ממשיך הרמב"ן, ומה שהפליגו רבותינו במסכת כתובות מצוות ישיבת הארץ, ארץ ישראל שאסור לצאת ממנה, וידונו במורדת האישה שאין רוצה לעלות עם בעלה לארץ ישראל, וכן האיש בכאן, האיש גם כן, אם הוא רוצה, לא רוצה לעלות, האישה יכולה לכפות אותו, בכאן הצטווינו במצווה הזו, כי הכתוב הזה היא מצוות עשה, ויחזיר המצווה הזו במקומות רבים, בואו ורשו את הארץ, וגומר במקומות אחרים. בסדר? אז זה מחלוקת ראשונים, מה הכוונה פה? המצווה היא לשבת בארץ, שישיבת הארץ זה מצווה, או שלא. רמב"ן בשיטתו הידועה שמצוות ישיבה בארץ, עצם זה שאנחנו נמצאים כאן, אנחנו קיימים כל הזמן 24 שעות, 24/7. ככה קוראים לזה היום. לא רק זה. כל רגע. מצוות של יישוב ארץ ישראל כנגד כל התורה כולה. לא ראיתי כזה דבר שכתוב. זה מחלוקת ראשונים. יש ראשונים שאומרים שזה לא מצווה. לא מצווה, אין מצווה מיוחדת. רש"י אומר, זה לא מצווה. אין מצווה כזאת. לשבת בארץ. יש מצווה לכבוש את הארץ, אבל אם אתה רוצה ללכת, יכול ללכת. יכול ללכת. אז ממילא... הורשתם זה... כן, הורשתם זה כדי שתוכלו לשבת. אבל הישיבה עצמה היא לא מצווה, אלא הורשת המצווה. אז זה מחלוקת ראשונים ידועה, אומר האור החיים, ונראה פשט הכתוב כדברי רש"י, ממה שגמר ואומר, כי לכם וגומר לרשת אותה. בפסוק הבא כתוב, והתנחלתם את הארץ, והורשתם את הארץ וישבתם בה, באותו פסוק, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. אז לרשת אותה זה המצווה, לא הישיבה. ככה לכאורה מפשט הפסוק. ואם הישיבה היא המצווה, היה לו לתלות בעיקר המצווה ולומר כי לכם היא לשבת בה. מה זה לכם היא להוריש אותה? אלא לכם היא לשבת בה, לא לרשת אותה. ככה היה לכאורה צריך היה לומר, אם עיקר המצווה זה הישיבה. זה לא. איך? לרשת זה לגרש אותם, להוריש אותם. אבל מה העיקר? אם העיקר הוא לשבת ישיבת הארץ, גם אם לא הורשתי אותם. ואני יושב פה, יש לי מצווה. לפי רש"י, אין לך מצווה. אם לא הורשת, אין לך מצווה. לפי הרמב"ן, יש מצווה. גם אם אני לא יוריש אותם, לא אסלק את כולם, עצם זה שאני יושב בארץ זה מצווה. זה הנפקא מינה. אז אומר האור החיים, שלפי הפשט, והורשתם את הארץ וישבתם בה. זה הפסוק שמתווכחים עליו. האם הורשתם
זה המצווה הרש"י, או וישבתם בה, זה המצווה לפי הרמב"ן. אז אומרת, במחשך הפסוק, כי לכם נתתי את הארץ הזה לרשת אותה, לא לשבת בה. הסיבה היא כי נתתי אותם לרשת אותה, לכאורה בפשט, חוזר התורה, חוזר התורה ואומרת, וורשתם וישבתם כי המצווה היא לרשת. ולא כתוב לשבת. לא, בסדר. המצווה, לגרש את העמים ואז מה? כן, זה המצווה, זה המצווה פה, זה המצווה. מה קשה לך? שתי שלבים בחסוך. אחרי זה אתה רוצה, יהיה לך נוח לשבת פה. יהיה לך נוח לשבת פה. אם לא תוריש אותם, לא תעשה מצווה, תשב פה, יהיה לך קשה גם. חוץ מזה, יהיה לך צנינים בעיניכם וכו', כמו שאתה אומרת. אין מצווה לשבת. יש מצווה להוריש. עשית, הורשת? עשית מצווה. לא הורשתם, לא קיימת את המצווה. לשבת? עוד עניין. אם לא תורישו, יהיה לכם נוח לשבת. לא תורישו, לא יהיה לכם נוח לשבת. לא תתקיימו בה. זה הרש"י. אז אור החיים מצדד בפשט הפסוק, לכאורה זה לא סותר את הרמב"ן כמובן, כי ההלכה שהוא מוציא מכאן של לשבת בארץ זה מצווה, זה לא צריך להיות בפשט הפסוק. לא רק בפשט הפסוק יש את המצוות, המצוות הם גם במדרשים מוציאים את המצוות, אז זה לא שזה קשה על הרמב"ן כזה, שזה רק פשט הפסוק לכאורה כמו רש"י. אומר הפסוק, ממשיכים, והתנחלתם, פסוק נ"ד, והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותכם, לרב תרבו נחלה ולמעט תמעיט את נחלתו, סליחה, לרב תרבו את נחלתו ולמעט תמעיט את נחלתו, אלא אשר יצא לו שם הגורל, לא יהיה למטות אבותיכם תתנחלו. נ"ה, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לשיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר יושבים בה. אז התורה כבר אומרת לנו, בעצם אנחנו בהיסטוריה, אנחנו בהיסטוריה בגלגול השני של ירושת הארץ, כן, השלישי כבר אולי, אחרי שחזרו מבבל, גם כן עוד פעם כבשו, אנחנו כבר בסיבוב השלישי, אז רואים את זה בחוש, רואים את זה בחוש, אם לא מנחילים את הארץ, אז מה שנשאר זה שהם יהיו שיקים בעיניכם וצנינים בצדיכם, וצערו אתכם אל הארץ שאתם יושבים בו מהאורחיים הקדוש, ואם לא תורישו וגומר, והיה וגומר, לדבריהם ז"ל, שאמרו כל מקום שנאמר והיה, הוא לשון שמחה, אז מה פה השמחה, והיה אם לא תורישו את הארץ? כאן נתכוון לומר שגם שהם יותירו אותם לצד הרצון והשמחה בהם לצורכיהם, נשאיר אותם שיהיו בנאים, שיהיו בנאים, מי יעבוד עבודה קשה בשמש? הוא מבשרם שיהיו לשיקים, לשיקים וגומר. אז מה? אז מה זה והיה, שואל אור החיים? והיה, אם לא תורישו, והיה זה לשון שמחה. פה לא הורישו, איזה שמחה? שאפילו אם תחשבו שזה לטובתכם, והיה, שתחשבו שזה לטובתכם, שיהיה פה מי שיעבוד, שיהיה מי שמה, יעשה קיים צורכנו, אז תדעו לכם, זה לא יעזור. זה יהיה לשיקים בעיניכם, וצררו אתכם על הארץ, אומר אור החיים הקדוש, פירוש, לא מלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו, רמלה וכו', אלא גם חלק שזכיתם בו, אתם וישבתם בו וצררו אתכם על חלק שאתם יושבים בו. לומר, קומו וצאו ממנו, זה ממש ממש מה שקורה איתנו פה בהיסטוריה החדשה של ארץ ישראל, מה שנקרא בספרי ההיסטוריה בבית הספר. שמה? שלא רק שהם יישארו ויהיו לשיקים, הם צררו אתכם על הארץ שאתם יושבים שם, רוצים לסלק אותך מכאן לגמרי, לא רק זה שהם נשארים ולא סובלים אותך כי אתה יהודי. לא, על הארץ אתם יושבים בה, יפו, את אקו, את כולם, לוד, הכל אנחנו רוצים חזרה. אתם, יש כזה מפתח כזה, יש להם כל מזה, שתלכו לים. זה הצרירה, כן? צערו אתכם על חלק שאתם יושבים בו, לומר קומו וצאו ממנו, הוא פירוש טובת על, כתוב הפסוק, וצערו אתכם על הארץ אתם יושבים בה, כדי איך אומרו, על אשר מריתם את פי, על אשר קידשתם, בגלל כביכול, על הארץ זה בגלל, וצערו אתכם על הארץ, בגלל הארץ אשר אתם יושבים בה. לא סתם בגלל שאתם יהודים, אלא בגלל שאתם יושבים בארץ, ואנחנו לא רוצים שתהיו כאן, ככה יאמרו מי שישארו בארץ.
נון וב, והיה כאשר דימיתי לעשות להם, כן אעשה לכם. אומר הרחיים פירוש, חשבתי במצוותיי זו לכם, ואתם לא עשיתם, ותישאר מחשבתי עומדת בלא קיום וקימה בהם. והיה כאשר דימיתי לעשות להם מה שאני חשבתי, אבל אתם לא קיימתם את המצווה הזאת, אז אעשה לכם. זה אני לא כל כך הבנתי עד הסוף את הפשט פה. מה הפסוק אומר לפי הרחיים פירוש? חשבתי במצוותיי זו לכם. אני חשבתי שאמרתי לכם תורישו אותם וכולי, וזה כדי שיהיה לכם. ואתם לא עשיתם. ותישאר מחשבתי עומדת בלא קיום וקימה בהם. והיה כאשר דימיתי לעשות להם. כביכול, שחשבתי לעשות להם. מה שחשבתי יישאר קיים ועומד. לא קוים, כי אתם לא הורשתם. אבל מה זה ההמשך? והיה כאשר דימיתי לעשות להם, זה נשאר ועומד כי לא קיימתם את המצווה. אעשה לכם. על זה אור החיים לא מפרש. כי הוא מדבר רק על החרג הראשון לכאורה. פשוט מדי. אז זה יישאר, אבל בפשט הפסוק, פשט הפסוק אומר, והיה, עוד פעם, כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. זאת אומרת, מה דימיתי לעשות להם? שלא יהיו פה, אני אעשה לכם, שמה, שגם לא תהיו פה. זה הפשט הפסוק, כך מסבירים אבן עזרא ולא אבן עזרא, מי ראיתי? אין לי פה את זה, החזקוני אומר ככה, שזה הפשט הפשוט. מה שחשבתי לעשות להם, שנתתי לכם את המצווה להוריש אותם ולזרוק אותם, אני אצטרך לעשות לכם, כי אתם תושפעו מהם, ככה הוא אומר, ותלכו אחרי הגויים ואחרי חוקותיהם, ואז אני אצטרך לזרוק אתכם כביכול מהארץ, ואני אעשה לכם. כן, כן, בגלויות, כן, זה הכוונה. אור החיים לא מדבר על זה בכלל. לא, אבל הוא אומר משהו אחר, הוא אומר, פירוש, חשבתי במצוותיי זו לכם. איפה זה כתוב? והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. איפה זה כתוב? מה שחשבתי לעשות לכם, אני חשבתי במצווה הזאת בשבילכם, ואתם לא עשיתם, אז המצווה הזה נשאר קיים ועומד. תשאר מחשבתי עומדת בלא קיום וקיימה בהם. אני מבין שאם זה אני, על החלק הראשון, אני יכול להכניס את זה לפסוק. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אני חשבתי שאתם תורישו אותם וזה בשבילכם, ואתם לא עשיתם, אז זה נשאר ועומד. והיה כאשר דימיתי לעשות להם, שחשבתי לעשות להם, אז זה נשאר ועומד. מה זה החלק השני של הפסוק? הוא לא מסתדר עם הפירוש הזה לכאורה. אני לא מבין את הקשר של סוף הפסוק לפירוש של האור החיים הקדוש, אבל בסדר. כידוע לנו כבר מלימוד הגמרא ומלימוד תורה שאין לזה סוף. להבין עד הסוף, מותר להישאר גם עם שאלה, לא צריך להיבהל, ובעזרת השם נגיע למעלה מי שהיה פה בשיעור ודאי הגיע למטיבתא של אור החיים הקדוש. מי שלומד פה את התורה שלו, נכנס אחרי זה לישיבה שלו, שם למעלה. אז נוכל לשאול את השאלה הזאת בעזרת השם, מה הכוונה, או שנראה איזה פירוש אחר. אני ניסיתי לחפש פה מסביב בראשונים, בזה שמישהו שדומה משהו זה, לא מצאתי. אולי במפרשי אור החיים הקדוש יש דברים, יש יותר ברור. איפה יש סוגריים? על הפירוש? לי אין אף סוגריים. אז לי רק כתוב קיום וקימה. לא כתוב והקיימה בהם. איך זה כתוב זה רע? ואתם לא עשיתם, ותישאר מחשבתי עומדת בלא קיום, או צריך לקרוא את זה ככה, לפי מה שכתוב אצלכם, עומדת בלא קיום והקיימה בהם. אני עוד אקיים את זה בהם. זה כרגע עומד בלי קיום ואני אקיים בהם. אבל עוד פעם, בפסוק כתוב, ואעשה לכם, אעשה לכם. דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. איפה זה כתוב פה באור החיים הקדוש? אין, לא, זה לא, זה לא, לא מסתדר, לא נכנס למילים. אעשה לכם. מה שחשבתי לה? כן, בפסוק, מה הכוונה של הפסוק? והיה כאשר דימיתי לעשות להם. בסדר, רשי לא, האור החיים לא כותב ככה. איפה הוא כותב? כן. זו לכם, אתם לא עשיתם. נו. מה,
איפה יעשה לכם? מה יעשה לכם? אז אולי לפי הקיימה בהם, אז הכוונה ככה, והיה כאשר דמיתי לעשות להם, ואתם עדיין לא קיימתם את זה, אז המחשבה שלי עומדת ועומדת, הקיימה בהם, הכוונה, אעשה לכם, לעתיד אני אעשה לכם את זה, אני אסלק אותם. זה אולי לפי מה שכתוב אצלכם, בסוגריים המרובעות, הקיימה בהם, אז כאילו אעשה לכם, אני אעשה לכם את זה בעתיד. אני לא, אתם לא עשיתם, אז מחשבתי עומדת, קיימת ועומדת, ואעשה לכם, אני אעשה לכם את זה, אתם לא עשיתם את זה, אז אני לעתיד אעשה לכם את זה. או, אבל לי לא היה את ה... לא היה לי את המסוגריים המרובעות האלה, זה, אז בסדר, אז בוא נז... או, בדיוק, זה לא כמו ריסקוני שאומר שאם לא תעשו, אז אתם תצטרכו להסתלק, כי אתם תלמדו מהם וכו'. זה הפשט הפשוט שאני חשבתי כשקראתי את זה. אבל לפי אור החיים לא. אור החיים מצדד לטובת עם ישראל כל הזמן. הכוונה היוויה כאשר דמיתי לעשות להם, ואני לא עשיתי כי לא קיימתם את האור השע שלהם, אז אני עוד אעשה לכם את זה בעתיד. אני אעשה לכם את זה שאני אסלק אותם בעתיד, איזה יופי. לא הצלחנו לסלק אותם, אז בעתיד עוד מעט, אז גם גרמלה כבר לא יהיו שם שום דבר, וניקח את הבתים, ושם בתים יפים בסופו של דבר, משפחות, כן, וכולם אנחנו כל הזמן מדברים שהם בונים בשטחי C ובונים, הכל זה בשבילנו, את כל הווילות האלה הם בונים בשבילנו, מה אתה חושב, עוד מעט בא המשיח, מה, נתחיל לבנות? גם אין מי שיבנה, אנחנו לא יודעים לבנות, הערבים בונים כל הזמן, אנחנו לא יודעים בכלל לבנות. אז יש עכשיו את הבנייה הבלתי חוקית, בלתי חוקית פה, אבל היא חוקית, השם בונה דרכם, זה כמו שפרעו גידל את משה רבנו על הידיים, אני אזרוק אותם לזה, הוא גידל אותו יום מוצצי, צ'וקו, צ'וקו, צ'וקו. אז הם עכשיו בונים בשכרסי, לכבוש את הארץ, וזה וזה וזה, בסוף אנחנו נבוא. רק צריך לבוא ראשונים, לתפוס מקום טוב, על איזה גבעה טובה, לעשות את הבריכה, כי הם לא יודעים עוד לעשות משהו בתוך ה... משהו יפה כזה. לא, פה אין מנהרות, רק שם יש מנהרות, פה. המנהרות זה יהיה ליין שלנו, שיהיה לנו קר היין, שנוכל לשמור את היין. הכל מוכן ומסודר, בתים אשר לא בניתם, זה נראה בספר דברים עוד מעט, ופרדסים אשר לא נתתם וכו', הכל יהיה מוכן, העצי זית מוכנים, הכל מוכן, פיל לפלואים. בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. אנחנו ממש עכשיו בימים האלה שכן, זה כביכול הימים שהם הכי ריחוק או משהו כזה, שלושת המסרים, אבל בעצם בסוד, בעומק של הדברים, זה מראה על הקירוב הכי גדול, נדבר על זה אולי בעזרת השם. חשבתי שבוע הבא, אבל... אז תקליט את זה, תקליט את זה. פעם אתה תשמע, לא רק את התחלה ואת הסוף, בעזרת השם. בעזרת השם. ממשיכים, עזרת השם, עוד קצת, ממשיכה התורה, אנחנו קופצים עם האור החיים הקדוש לפרק למד דלת, פסוק יוד דלת. זה כשמדברת את הגמרא, התורה שלנו על הגבולות של הארץ, כל הגבולות של הארץ, כתוב בסוף, ויצב משה את בני ישראל, אמור, זאת הארץ שתתנחלו אותה בגורל אשר ציווה השם לתת לתשעת המטות וחצי המטה, זה רק לתשע וחצי. למה אומרת התורה? פסוק י"ד, כי לקחו מטה בני הרובני לבית אבותם ומטה בני הגדי לבית אבותם וחצי מטה מנשה לקחו נחלתם. אז לכן זה ינחלו רק לתשע וחצי המטות. אומר אור החיים, כי לקחו מטה פירוש, נתינת טעם לקודם. למה הגביל השם גבולות הארץ בסדר זה? כי לקחו מטה וגורי מטה ראובני ותאותה מטה אגדי, אבל זולת זה אפשר שהיה השם מרחיב להם הגבול יותר מהגבולות האמורים בעניין. זה מספיק, לא צריך יותר, למה? כי כבר 2.5 לקחו בעבר הירדן. אבל אם לא, אז אולי הקדוש ברוך הוא מרחיב אותנו. אני ראיתי במפות, יש כל מיני מפות, ראיתי שזה מגיע עד אחרי בירות בכלל. בירות זה הכי מעט, יש כאלה שמפות שזה גם עד אחרי בירות. כל האור ההר שם הולך למעלה, למעלה. עד הפרט ועד כדקת. לא. עד חצי רק. לא, זה לעתיד לבוא. בהתחלה שיכנסו לארץ, זה היה, אבל גם הרבה יותר ממה שהיום, כן? עד הנער שמחלק את עיראק לשתיים. נכון שבלי כל אילת וערבה, וחותך בים המלח, עד
עד לנילוס שם, עד למצרים, נחל פלישתים, אבל בלמעלה, בצפון, זה עוד הרבה יותר ממה שיש היום, מעכו וכמו שנקרא, זה מגיע יותר מבירות ומתחיל ללכת. אבל זה רק בגלל ששתיים וחצי שבטים כבר לקחו. אם לא, אומר החיים, יכול להיות שהיה יותר. היה מגיע טורקיה, אולי? כמה שהיה צריך. לקחו נחלתם, כן? ומתי הגדיל, בית אדם וחצי מטרים, לקחו נחלתם, הוא צריך לכפול מאמר זה פעם שנית. הרי הוא כבר כתב את זה, כן? כי לקחו מתי ברוני וכולי וכולי. למה לכפול? לפי שחצי שבט המנשה לא בא עם בני גד ובני ראובן יחד. יחד. לזה ייחד לקיחה בפני עצמו. בגלל שזה היה, הם לא ברצונם באו, זה היה בא אחרי זה, שמשה נתן להם, אז לכן זה בא בפני עצמו, כפי זה מאמר לקחו נחלתם, חוזר לחצי שבט מנשה. ולזה גם הפסיק הכתוב במאמר לבית אבותם, בין שני המתות לחצי שבט מנשה, נקרא את זה ברצף. ויצב משה וכולי, זאת הארץ, התחלות המרגולה אשר ציווה השם לתשעת המתות וחצי המתה, כי לקחו מתה בני הראובני לבית אבותם, ומתה בני הגדי לבית אבותם, ועוד פעם כתוב, וחצי מתה מנשה, לקחו נחלתם, זה כבר חזרה, לקחו נחלתם, זה כבר הבנו שלקחו נחלתם. בגלל שהם בפני עצמם לקחו את זה, הם לא באו איתם ביחד, אלא משה נתן להם אחרי זה, אז הוא ייחד לו את הכתוב בפני עצמו. עוד ירצה בכפל הדברים לומר, כי מה שלקחו הוא כפי נחלתם האמת, כי באה להם נחלתם שם, כי דבריהם שאמרו, באה נחלתנו אלינו, לפי האמת זה מה שהגיע אליהם, וזאת נחלתם האמת, וזה גם כן לכן, הוא אמר עוד פעם, הפסוק, לקחו נחלתם, להדגיש שזה הנחלה האמיתית שלהם. שזה הנחלה שמתאימה להם, אמיתית. זה לא בדיעבד כביכול. גם. לא, זה חוזר על הכל, לפי הפעול. לפי הפשט הזה שהוא אמר קודם, הוא אמר, לקחו נחלתם, זה הולך על מתי מנשה. כי זה בפני עצמו, כי עכשיו הוא אומר לא, עכשיו לפי הפשט הזה שהוא אומר, אז לקחו נחלתם, זה הולך על כולם. ראובן, גדי, תדעו לכם, זה שהם לקחו, זה לא פה משהו, זה פספוס או משהו בדיעבד. זאת האמת, נחלתם האמת. לכן חוזר הפסוק, סליחה, זאת נחלתם. פסוק תדווה ואחרון בעזרת השם, שני המתות וחצי המתה לקחו נחלתם מעבר לידן יריחו קדמה מזרחה. עוד פעם חוזר על זה. נתכוון במאמר זה אומר חיים הקדוש לומר שנחלתם הייתה יחד ממשה מעבר לידן וגומר, לא, ולא חילק משה חלק לכל אחד בפני עצמו, הם כבר עשו את החלוקה אחרי זה. הוא נתן את כל החלק להם, את כל החלק הזה של סיחון ואוג וכולי, והם אחרי זה חילקו, לכן חזר הפסוק, שני המתות וחצי המתה לקחו נחלתם מבלעדן יריחו קדמה מזרחה, שנקחו את כל הנחלה הזאת ביחד, ולא כמו שמה שחולקה הארץ אחרי זה, כל אחד על את החלק שלו, על פי הגורל, שמה לא. פה הוא נתן להם את כל הנחלה, והם כבר הסתדרו בעצמם לחלק את זה אחרי זה. כן. הוא לא נחלק, זה משה רבנו, כן, משה רבנו, אבל חייב אותם כביכול, הוא קבע להם את זה, הם לא באו לבקש. כן. כן. מכיוון שהוא רצה, ככה הסבר הפשוט, כששמעתי שהוא רצה שלא יהיה שתי שבטים ועשרה שבטים. כשיש לי עוד שבט אחד שהוא חצי חצי, אז בטוח יהיה מאוחד העם, ולא יהיה פתאום שתי מדינות, שתי שבטים, שתי מפלגות, שדמיד יהיה קשר בין השתיים לבין העשר, אז הוא עשה, ניקח אחד מכאן, נחלק אותו, שיתרבה, ואז יהיה קשר בלתי נתק, ככה שמעתי, אני לא זוכר איכן, זה נשמע הגיוני. בכל מקרה, במציאות, משה רבנו אמר פתאום, וחצי שבט המנשה. זה לא שהם באו וביקשו. הם לא באו וביקשו, לא כלום. משה חייב אותם. משה קבע את זה. אז הסיבה, לכאורה, זו הסיבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.